שלום צופי יוטיוב, היום אני אראה לכם טוויק שנקרא ברל. אז בואו נתחיל. אז ברל, כמו שאתם רואים, זה כל מיני כאילו עברות, רואים? אז איך מורידים אותה? נכנסים לסידיה, ברור. כבר רואים? לא צריך לכתוב שום סורס או סורס, או שלא אומרים את זה. פשוט הנה, רואים כאן, תכתבו ברל, זה תחצו הראשון פה, ואז תחצו להורדה, והנה רואים, יש כל מיני ככה, אתם יכולים גם לשנות, אפשר להגיד, יש גם פאקמן, או נגיד, זה סתם דוגמה, רואים? יש כל מיני, אז זה הטוויק הראשון. טוב, יאללה, ביי.